סדר פרשת הקטורת. אתה הוא אדוני אלוהינו שהקטירו אבותינו לפניך את קטורת הסמים בזמן שבית המקדש קיים, כאשר ציווית אותם על יד משה נביאך ככתוב בתורתך. ויאמר אדוני אל משה, קחלך סמים, נטף ושחלת וחלבנה, סמים ולבונה זכה בד בבד יהיה. ויאמר אדוני אל משה, קחלך סמים, נטף ושחלת וחלבנה, סמים ולבונה זכה בד בבד יהיה. ויאמר אדוני אל משה, קחלך סמים, נטף ושחלת וחלבנה, סמים ולבונה זכה בד בבד יהיה. קריאת הפסוק מסופו לתחילתו. יהיה בבד, בד, זכה, ולבונה, סמים, וחלבנה, ושחלת, נטף, סמים, לך, כח, משה, אל אדוני, ויומר. יהיה בבד, בד, זכה, ולבונה, סמים, וחלבנה, ושחלת, נטף, סמים, לך, כח, משה, אל אדוני, ויומר. יהיה בבד, בד, זכה, ולבונה, סמים, וחלבנה ושחלת נטף סמים לך קח משה אל אדוני ויומר. אותיות הפסוק לאל כאשר הופכים את האותיות של כל מילה ובניקוד מיוחד. היהויה דבבה דבה החזו הנובה לבה מוימסה הנבה לחאו תלו חשבה, פותנה, מיימסה, חילה, חוקה, הושמה, לאו, הווהיה, רמאיהו. ועשית אותה קטורת, רוקח, מעשה רוקח, ממולח, טהור קודש, ושחקת ממנה הדק ונתת ממנה לפני העדות באוהל מועד אשר יבעד לך שמה קודש קדשים תהיה לכם. ונאמר והקטיר עליו אהרון קטורת סמים בבוקר בבוקר בהטיבו את הנרות יקטירנה ובעלות אהרון את הנרות בין הערביים יקטירנה קטורת תמיד לפני אדוני לדורותיכם. תנו רבנן פיתום הקטורת כצד 368 מנים היו בה 365 כמניין ימות החמה מנה בכל יום מחציתו בבוקר ומחציתו בערב ושלושה מנים יתרים שמהם מכניס כהן גדול ונוטל מהם מלח אופניו ביום הכיפורים ומחזירן למכתשת בערב יום הכיפורים כדי לקיים מצוות דקה מן הדקה. ואחד עשר סמנים היו בה ואלו הן הצורי והציפורן והחלבנה והלבונה משקל 70 70 מנה מור וקציעה ושיבולת נרד וחרקום משקל 16 16 מנה הקוסט 12 קילופה 3 קינמון 9 בורית קרשינה 9 קבין ין קפריסין סעין תלת וקבין תלתה. ואם לא מצא ין קפריסין מביא חמר חיבר עתיק מלח סדומית רובע מעלה עשן כלשהו. ריבי נתן הבבלי אומר אף כיפת הירדן כלשהי אם נתן בה דבש פסלה ואם חיסר אחת מכל סממניה חייב מיתה. רבן שמעון בן גמליאל אומר הצורי אינו אלא שרף הנוטף מעצי הכתף בוריד קרשינה למהיבאה
כדי לשפות בה את הציפורן, כדי שתהה נאה, ין כפריסין למהובה, כדי לשרות בו את הציפורן, כדי שתהה עזה, והלא מרגליים יפין לה, אלא שאין מכניסין מרגליים במקדש, מפני הכבוד. תניא, רבי נתן אומר, כשהוא שוחק, אומר הדק היטב, היטב הדק, מפני שהכל יפה לבשמים. פתמה לחצאין כשרה לשליש ולרביע, לא שמענו, אמר רבי יהודה, זה הכלל, אם כמידתה כשרה לחצאין, ואם חיסר אחת מכל סממניה, חייב מיתה. תנה בר כפרה, אחת לשישים או לשבעים שנה, הייתה באה של שיריים לחצאין, ועוד תנה בר כפרה, אילו היה נותן בה קורטוב של דבש, אין אדם יכול לעמוד מפני ריחה, ולמה אין מערבין בה דבש? מפני שהתורה אמרה, כי כל שאור וכל דבש, לא תקטירו ממנו איש של אדוני. ויומר עליהם, ישראל אביהם, אם כן איפה זאת עשו? קחו מזמרת הארץ בכלכם והורידו לאיש מנחה, מעט צורי ומעט דבש, נחות ולות בוטנים ושקדים. ויומר עליהם ישראל אביהם, אם כן איפה זאת עשו? קחו מזמרת הארץ בכלכם והורידו לאיש מנחה, מעט צורי ומעט דבש, נחות ולות בוטנים ושקדים. ויומר עליהם ישראל אביהם, אם כן איפה זאת עשו? קחו מזמרת הארץ בכלכם והורידו לאיש מנחה, מעט צורי ומעט דבש, נחות ולות בוטנים ושקדים. ויקרא משה לכל זקני ישראל ויומר עליהם, משחו וקחו לכם צאן למשפחותיכם, ושחטו הפסח ולקחתם אגודת אזוב וטבלתם בדם אשר בסף, והגעתם אל המשקוף ואל שתי המזוזות מן הדם אשר בסף, ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. ועבר אדוני לנגוף את מצרים, וראה את הדם על המשקוף ועל שתי המזוזות, ופסח אדוני על הפתח, ולא ייתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף. פרשת המנורה. ויעס את המנורה זהב טהור, מקשה עשה את המנורה, ירחה וקנה, גביעיה, כפתוריה ופרחיה, ממנה היו. ושישה קנים יוצאים מצדיה, שלושה קני מנורה מצדה האחד, ושלושה קני מנורה מצדה השני, שלושה רביעים משוקדים בקנה האחד, כפתור ופרח, ושלושה רביעים משוקדים בקנה אחד, כפתור ופרח,
כן לששת הפנים היוצאים מן המנורה, ובמנורה ארבעה רביעים משוקדים כפתוריה ופרחיה וכפתור תחת שני הפנים ממנה וכפתור תחת שני הפנים ממנה וכפתור תחת שני הפנים ממנה לששת הפנים היוצאים ממנה כפתוריהם וקנותם ממנה היו כולה מקשה אחת זהב טהור ויעש את נרותיה שבעה ומלקחיה ומחתותיה זהב טהור כיכר זהב טהור עשה אותה ואת כל כליה אדוני להושיעני ונגינותי ננגן כל ימי חיינו על בית אדוני אדוני להושיעני ונגינותי ננגן כל ימי חיינו על בית אדוני וזה מעשה המנורה מקשה זהב עד ירחה עד פרחה מקשה היא כמראה אשר הראה אדוני את משה כן עשה את המנורה פסוקי עצירת המגפה על ידי הקטורת ויאמר משה אל אהרון קח את המחתה ותן עליה אש מעל המזבח ושים קטורת והולך מהרה אל העדה וכפר עליהם כי יצא הקצף מלפני אדוני החל הנגף ויקח אהרון כאשר דיבר משה וירוץ אל תוך הקהל והנה החל הנגף בעם ויתן את הקטורת ויכפר על העם ויעמוד בין המתים ובין החיים ותעצר המגפה וישוב אהרון אל משה אל פתח אוהל מועד והמגפה נעצרה ואני אשיר עוזיך וארנן לבוקר חסדיך כי היית משגב לי ומנוס ביום צר לי לי צר ביום ומנוס לי משגב היית כי חסדיך לבוקר וארנן עוזיך אשיר ואני אשיר עוזיך וארנן לבוקר חסדיך כי היית משגב לי ומנוס ביום צר לי לי צר ביום ומנוס לי משגב היית כי חסדיך לבוקר וארנן עוזיך אשיר ואני אשיר עוזיך וארנן לבוקר חסדיך כי היית משגב לי ומנוס ביום צר לי לי צר ביום ומנוס לי משגב היית כי חסדיך לבוקר וארנן עוזיך אשיר ואני למנצח בנגינות מזמור שיר אלוהים יחוננו ויברכנו יאר פניו איתנו סלע לדעת בארץ דרכך בכל גויים ישועתך יודוך עמים אלוהים יודוך עמים כולם ישמחו וירננו לאומים כי תשפוט עמים מישור ולאומים בארץ תנחם סלע יודוך עמים אלוהים